שלום וברכה. אופק שואל, למה אסור להדליק אש בשבת? הרי זה לא קשה. אפשר לנוח ולהדליק אש, והכל יהיה בסדר. באמת כתוב בתורה, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך, לא תעשה כל מלאכה. מלאכה אסור לעשות בשבת. האם מותר לעבוד בשבת? תשובה, מותר. מה זה עבודה? עבודה זה מלשון עבד. מלאכה זה מלשון מלך. עבד, הגוף נקרא עבד ביחס לנשמה שהיא נקראת המלך. הנשמה היא השכלית, היא הכוח החושב, התודעתי, זה שרוצה, זה ששואף, זה שפועל. הגוף בעצם זה בסך הכל העבד שמוציא לפועל את רצונות הנשמה. לעבוד מותר בשבת. הגוף שהוא צורך מנוחה מפעולות אקטיביות קשות שמעייפות אותו ומטרידות אותו, הוא צורך את המנוחה הזאת כל יום. כל לילה שאנחנו הולכים לישון, הגוף נח. הנשמה שהיא צריכה לנוח, היא לא נחה מדברים של פעולות, של להזיע ודברים שמאמצים את הגוף. למה? כי זה בעניין של הגוף בכלל, זה קשור לעבד. מה המלך עושה? המלך חושב יצרני, הוא פועל. הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לנוח ביום השבת, היינו לנוח ממלאכה, כיוון שהוא נח ממלאכה. זה פסוק מפורש בתורה, שהקדוש ברוך הוא נח בשבת, ולכן גם אנחנו נחים זכר לזה שהקדוש ברוך הוא נח ממלאכתו שהוא ברא את השמיים ואת הארץ. הקדוש ברוך הוא שהוא ברא את השמיים ואת הארץ, הוא התאמץ בשביל לברוא את השמיים ואת הארץ? בוודאי שלא. הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, הכל נעשה על ידי דיבור, בעשרה מאמרות נברא העולם. אז הוא מצווה אותנו לנוח מפעולות יצרניות, שמצריכות שכל גבוה, שהוא מעל מה שיש לבעלי חיים, שרק בן אדם יכול לחשוב על איך לעשות אותם. לכן, להבעיר אש, חיה לא יכולה לעשות, לפחות לא מכוח רצונה. אני יכול ליצור איזושהי מערכת שבטעות תדרך ואז ידלק האש, אבל זה לא מכוונה ישירה שלה להדליק ולהבעיר פה אש. לכן רק האדם יש לו את היכולת להבעיר אש, לכתוב, לקרוע, לתפור, לבנות, וכל אלה מלאכות שאסורות בשבת, מלאכת בורר, מלאכת תוכן וכדומה. יש 39 מלאכות, שהם כנגד 39 המלאכות שנעשו בבניית המשכן, שהם כנגד 39 המלאכות שהקדוש ברוך הוא השתמש בהם לברוא את העולם. כתוב בתורה שמי שברא את בנה את המשכן זה היה בצלאל. והגמרא מסכת ברכות בדף נ"ה אומרת שיודע היה בצלאל לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. למה? כי הקדוש ברוך הוא שהוא ברא את העולם, הוא ברא אותו על ידי צירוף של אותיות, כן? הוא אמר ויהי אור, אז הצירוף של האותיות אור, זה יצר את המציאות של האור בעולם. רקיע יצר את המציאות של הרקיע, של הדשא וכדומה. אז כל מה שהקדוש ברוך הוא אמר, הוא יצר את המציאות על ידי שילוב האותיות. בצלאל שבנה את המשכן, הכיר את אותם צירופים שהשתמש בהם הקדוש ברוך הוא לברוא שמיים וארץ, ועל ידי זה הוא בנה את המשכן. ולכן, התורה בפרשת בהלכה אומרת שצריך לשמור את השבת. פסוק לאחר מכן היא מתחילה את מלאכות בניית המשכן. ומכאן לימדו אותנו חז"ל, שאותם מלאכות שבנו את המשכן בני ישראל שיצאו ממצרים במדבר, הם אותם מלאכות שנצטווינו בלא תעשה כל מלאכה ביום השבת. ולכן עכשיו אנחנו יודעים איזה מלאכות נאסרו, מלאכות יצרניות, זה לא קשור בכלל למנוחה. אני יכול להתאמץ מאוד בשבת, אם אתה מארח אורחים בבית בשבת, והוא פתח שולחן, עשה שבת חתן עם 150 מוזמנים, וכל הבלצרים פשטו רגל ואף אחד לא רוצה לבוא. הוא עכשיו יכול, קם, מגיש, מסדר, מארגן, עושה כלים, מזיז את השולחנות, מזיז את הכיסאות, מזיע מכף רגל ועד ראש, עם הלשון בחוץ הוא יוצא במוצאי שבת. הוא חילל שבת? לא, הוא קיים מצווה גדולה. הכנסת אורחים, עשה פה שבת חתן, דברי תורה, דבר גדול מאוד, חבל הזמן, אירח, מצוין. הוא לא עשה פה שום חילול. למה? כי אין לנו איסור להתאמץ בשבת. יש לנו איסור להיות יצרני. למה? למה הקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו לנוח מפעולות יצרניות? בשביל, כתוב בתורה ככה, בעשרת הדיברות, הקדוש ברוך הוא אומר, כי ששת ימים תעבוד, ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי, שבת להשם אלוקיך לא תעשה כל מלאכה. ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, שואל רש"י, וכי בן אדם יכול לסיים את כל מלאכתו בשישה ימים? אתה יכול לסיים את כל מה שאתה צריך לעשות במשך כל החיים שלך בשישה ימים? ודאי שלא, נכון? אלא מה אומר רש"י? שיהיו בעיניך כאילו כל מלאכתך עשויה. זאת אומרת, יום השבת בא להזכיר לנו שאנחנו פועלים, אנחנו מנסים ליצור, אנחנו מנסים לעבוד, מנסים להרוויח כסף, מנסים לבנות דברים, ליצור דברים, לייצר כל מיני סוגים של חידושים בעולם במשך ששת ימי העבודה. אבל מה ייגמר בסוף? מה אני ארוויח בסוף? מה אני אצליח לבנות ומה אני לא אצליח לבנות?
זה הכל בידי שמיים. אז אנחנו עוצרים ממלאכה, ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, הגענו אל השלמות. מה זה מנוחה? מנוחה זה מלשון, הגענו למנוחה ולנחלה. מנוחה זה לא שינה, זה לא עצירה, כדי לצבור כוח, שיהיה לי כוח יותר למחר. מנוחה זה מלשון שלמות. הגענו למנוחה, אל הנחלה, אין לנו מכאן לאן להתקדם יותר. כשאדם מגיע לשבת, הוא צריך להרגיש, הגעתי למנוחה ולנחלה. זאת אומרת, מפה אין לי יותר לאן להתקדם. סיימתי את כל המלאכה שלי. הגעתי לתכלית השלמות. וזה שבת. וזה הזמן שלנו שאנחנו מתחברים לאלוקים. בגלל זה לא ניתנו שבתות ומועדים, אלא כדי לעסוק בהם בתורה, כדי להעלות ולהתעלות ברוחניות, להתחבר יותר עם בורא עולם. זה הזמן שלנו. למה זה הזמן? כי פה אנחנו כבר לא מייצרים פעולות יצרניות, אנחנו לא דואגים לעולם הזה. אנחנו דואגים לעולם הבא. שיהיה לך שבת שלום, ותודה רבה על השאלה.